تعال بإذع سمعت إذع بإذع انت شام أهو أني غتل يوت شام كين أني غتل يوت شام إمزا ما شاتا غتل أذنك لشام كين أني أليخ خشب لشام سو بديو وما دي أليخ إذع أني شام لا عشان أنت لا شام أنت كان أني كان בדיוק כך, אתה כך. אבל רציתי להיות שם. אתה לא יכול להיות שם. אוגי נמצא שם. אין בעיה, הנה אני. אני רוצה להיות שם. אני רוצה להיות שם. כל אחד במקומו. כן, אז אני אלך לשם. אני שם. לא. עכשיו אתה כאן, ילד. אבל קודם הייתי כאן. אתה צודק. אני שמח שחזרת אליי. כן, אבל רציתי להיות שם. אז למה חזרת שוב לכאן? מפני שרציתי להיות שם. יש לך בעיה. תראה. מה? אני כאן, נכון? נכון. והחבר שלך נמצא שם. שלום, עזרא. נכון. הוא נמצא שם. כן. טוב, אני רוצה להיות שם. בסדר. זהו. הוא שוב מגיע אליך. הנה אני בא. מה, שוב אתה כאן? כאן? זאת אומרת שאני עדיין כאן? אני לא יודע על עדיין, אבל אתה בהחלט כאן. מה יש לך, ילד? אני לא מוצא חן בעיניך. לא, אני לא רוצה להיות כאן. אני רוצה להיות שם אף פעם, אני לא אהיה שם. תעשה מה שאתה רוצה, ילד, ואל תפריע לנו יותר. אין לנו זמן לילדים בכיינים כמוך. מה קרה לו? הילד הזה מצים קצת. הוא מוזר. אתה תישאר שם ואל תבלבל לנו יותר את המוח. אני הולך. כן, ותישאר שם, ילד. שם? זאת אומרת שאני שם? כן, אתה שם. וגם תישאר שם, טוב? אני מחפשת אותך בכל פינה, מה אתה עושה כאן? כאן?